אם אתם מאמינים בלעבוד קשה עכשיו, כדי שתוכלו לצאת לפנסיה בגיל מוקדם, אתם משלים את עצמכם וחיים את החיים לא נכון. עד לפני 2 חייתי עם המנטרה הזאת. הייתי עובד בין 10 ל-14 שעות ביום, באמונה שלמה שאני אעבוד קשה עכשיו, כדי שאחר כך זה ישתלם לי. הייתי מוותר על חברים, על שינה, על אימונים, עושה הכל כדי שההצלחה תהיה קרובה מתמיד, וזה עשה אותי אומלל. בשנתיים האחרונות אני מפתח שיטה שאני קורא לה הדרך לחופש. ובשיטה הזאת אני מלמד איך לנהל את ההרגלים, הזמן והפוקוס, איך לנהל את עצמנו כלכלית, ואולי הכי חשוב, איך להגיע לתודעה שמאפשרת שינוי באופן מתמיד. בשיטה הזאת בניתי עסק שבחודשיים הראשונים שלו הביא אותי להכניס קרוב ל-200,000 שקל בעסקאות. יש לי יותר זמן לחברים, יותר זמן למסיבות, יותר זמן לאהבת חיי, ואולי הכי חשוב, תחושת האושר נשארת יציבה לאורך זמן, ואני לא נשחק. יש אשליה שאני קורא לה אם אז. שיש איזשהו משהו שברגע שיהיה לנו אותו, כל הדברים יתחילו להתיישר. אל תיתנו לאיזשהו חלום רחוק לנהל אתכם היום. בשנייה שאתם חושבים על אם אז, מה שאתם רוצים לעשות זה לחשוב על מה הדבר הכי קטן שאני יכול לעשות, כדי להביא את החלום הזה צעד אחד קרוב יותר אליי. אנחנו חייבים לעבוד קשה בשביל להצליח, אבל אם לא נהנה מהדרך, מה אנחנו עושים? אם נשארתם עד כאן ובא לכם לקחת את זה צעד אחד קדימה, תרשמו לי הדרך לחופש בתגובות ואני אדע ליצור איתכם כבר קשר. נתראה.